לך, טלי, ידידי שנמצא איתי כאן בכפר סבא. שלום לך, ידידי הטוב. ברוך הבא. ערב עברית הראשונה. איפה אנחנו כאן? במרכז העיר? איפה אנחנו נמצאים כאן? קניון ערים. קניון ערים, במרכז העיר, תגיעו דחוף, יש כאן עמדת שידור. אני זוכר משנות ה-90 שהיה פה פיגוע קשה מתישהו, נכון? תגיד לי, זה רק ירושלמים זוכרים מקומות לפי פיגועים. מה אני אעשה? אני חי פיגועים, זה ה... היינו נוסעים... אבל לתפסה ביחסית היא שקטה. כן, לא, לגמרי. לא, תפסיק, גנבו פה מלא מכוניות בשנות ה-90. אל תעשה לך את זה ציבור, אנחנו מדברים על פיגועים עכשיו. טוב, נתחיל לדבר ביזנס, אנחנו נמצאים בכפר סבא, אתה ליתן הימור, ממקום ראשון בכפר סבא בבחירות 2019 א'. כחול לבן. כן, זה ברור, אנחנו בבירת כחול לבן, 40% כחול לבן, רק 23% ולפי החיוכים והאנהונים של היהודי שלצידנו, תומך כחול לבן. מה יש לך מכחול לבן? זה חבורה שרבה עם עצמה, זה חבורה של אינטרסנטים שחברו ביחד, אבי ניסנקורן, שר האוצר. אידיאולוגיה, בלי חוט שדרה. כן. בבקשה. אליך. תקשיב. כן. אתה שומע את זה בכל כל המפלגות. כן. אני הייתי איש מפלגת העבודה כל השנים. מפלגת העבודה לצערי כבר לא קיימת. למה? למה? הולכת ולא קיימת. מה זה כל השנים? כשאני פרץ היה בסיבוב ראשון 2005, היית איש מפלגת העבודה? כן. 2006? כל הזמן, כל הזמן. נו, אז היום יש לך את אותו אמיר פרץ, למה לא תלך איתו? היום יש לכחול לבן, לכחול לבן סיכוי לקחת, להחליף את ביבי, ולכן אני אתן לו את הסיכוי. אבל אדוני הג'נטלמן הנכבד, אם אתה אומר מפלגת העבודה הולכת ונכחדת, היא הולכת ונכחדת, כי אנשים כמוך, מסכידים אותה. להצביע למפלגת העבודה, אם תפסיק להצביע מפלגת, כאילו לא רק אתה, אלא... נכון. אז כאילו, מה שבר אותך? זה רק הסיכוי להחליף את ביבי? לא, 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 לא. כשהם יהיו שלמים עם עצמם, ולא יריבו עם עצמם, ולא כל יום ראשון ושני יחליפו יושב ראש. לא, אבל עזוב, מריבות, פוליטיקאים רבים כי זה טבעם, אבל השאלה האג'נדות, אתה יודע לבדל לנו, להגיד מה בסדר היום שכחול לבן רוצה להביא יותר מתאים לך מאשר הסדר היום של מפלגת העבודה? לא, לא, לא. כמעט ואין שינוי. אז העניין הוא פרסונלי נטו, אתה אומר. גם לא בין הליכוד לבין כחול לבן. סליחה שאני שואל, אתה אשכנזי? כן, אני יליד גרמניה. אתה יליד גרמניה. מחנה פליטים בגרמניה. אה, מחנה פליטים. אבל בסדר, אתה אשכנזי, יש איזו טענה שאנשים מפלגת עבודה, סתם לא נתשמע מה דעתך. כל פעם שיש לנו יושב ראש מזרחי, גבאי פרץ, האשכנזים, בורחים למפלגות מרכז. ממש לא. לא הכרתי את הטענה הזאת, חיים. באופן אישי, הטענה הזו בעיניי לא קוראים. לא, לא מדברת. אתה ב-2006, הוקמה קדימה, הצבעת למפלגת העבודה של אמיר פרץ? כל הזמן מפלגת העבודה. תגיד לי משהו, מי אתה אוהב בכחול לבן? למי אתה מתחבר שם? לגנץ. ולפיד מה? הוא בסדר. יש לך את גבי אשכנזי, תושב העיר, לא? גם, כן. נכון, גבי אשכנזי גם בפרסבא. אבל אני מדבר על היושב ראש, הוא בסדר גמור. גבי אשכנזי בסדר גמור. אבל מה אשכנזי? הוא קצת פרווק, הוא כמו הוגות כזה, שהוגת סברינה כזה. התחלה, התחלה. מה זה התחלה? אבל זה רשות ממשלה, זה לא משחק, זה לא... שלא יתגלח על חשבוננו. בכל זאת אני אתן לו את הסיכוי, את הצ'אנס. אין שום סיכוי להזיז אותך מכחול לבן. לא יודע, רק אם יקרה משהו יוצא דופן. מה יש לך אבל נגד נתניהו? למה לא נתניהו? אין נגד, רק בגלל השחיתויות שכרגע הוא מורשם בהן. הבנתי. טוב. אז זאת הסיבה היחידה. ככה הוא... על פניו מביא תוצאות לא רעות. מצוינות. כן, פורח פה, מסגשג, אנשים מחירי הדירות בכפר סבא. כן. מבחינה ערכית, מוסרית, לא נראה טוב. יפה, טוב, תודה אדוני, תודה רבה, היה מאוד נחמד לדבר איתך, ממש נחמד. ועכשיו אדון הנחמד, קנה בגזרה של הג'נטלמן הנחמד הזה. כן, אני גם, אנשים רזים זה להריץ אותם. צריך להוריד שם איזה 40 קילו שם בשביל להגיע לדבר. שלום אדוני, מה שלומך? זה לא אפשרי, אבל יש עוד להוריד את זה, עוד 20 שאני אגיע לראות כמוך. מה שמו של אדוני? אלכסנדר לוינגר. תושב העיר? תושב כפר סבא. כמה שנים? סליחה? כמה שנים אתה גר בכפר סבא? יותר מ-12. אני שומע לפי המבטא שלך שעלית ארצה. כן, אני עולה חדש ותיק מרומניה לפני 30 שנה. איזה כיף. מה, ברחת אחרי המהפכה של צ'אושסקו? לא, אני ברחתי בדיוק בסוף העידן של צ'אושסקו. לא, תכוון שהפילו אותו. איך, אבל לפני 30 שנה זה 89, מתי עלית? בדיוק ב-89. ומתי הוא נפל? הוא נפל ב-99? בדצמבר 89. 89. אז הצלחת לברוח לפני שהוא נפל? כן, חודש לפני. איך עשית את זה? באופן חוקי. כן? כן. קיבלת אשרה? כן, קיבלתי אישור. ולאיפה עברתם? שעלית ארצה, איפה גרת? בטרנסילבניה. לא, פה בארץ, איפה? פה ברמת גן. אז למה עברת לכפר סבא? זה סאגה ארוכה. אנחנו פה בשביל סאגות, כן. בוא, אין לנו פרסומות בתוכנית הזאת, אפשר לדבר בחופשי, כן? זה... ככה במשפט. לא, אני רוצה שהצופה שלנו ידע מה יותר טובה כפר סבא מרמת גן. נראה לי פה עיר רגועה, שקטה. אז קודם כל התחלתי ברמת אביב, במרכז קליטה 3 שנים, אחר כך עברתי לרמת גן, ומרמת גן לגני אביב. ובסוף, מגני אביב לכפר סבא. וממליץ על כפר סבא, עיר טובה? מאוד. מאוד נחמד בכפר סבא? עיר מאוד מאוד מאוד. רק מי שעובד בתל אביב אין דרך להגיע, למי תצביע? אז כחול לבן. למה?
הצבעתי כחול לבן גם נו, קודם. נו, ומה, אתה מרוצה ממה שהם עשו בינתיים? זה, אני חושב שזה הרבוב של כמה אנשים מאוד איכותיים. אוקיי. שהנושאים לא בהכרח, שהם לקחת, מנסים אני, לקדם אני אתן לך אותם. משל מעולם הבישול, אם אני לוקח הרבה תבלינים מאוד איכותיים מחבר, זה לא בהכרח יוצא מטעם גדול. השאלה איך, מה... או שיכול להיות משהו מאוד משובח. אבוקדו ושוקולד לא. זה כן. לא עובד ביחד. הכי יוקרתיים שיש, כן. אני סומך על האנשים האלה שהם יכולים ל... להגיע לתוצאה. אבל תגיד לי, יאיר לפיד, אתה מחזיק ממנו? אני אוהב את יאיר לפיד. אבל יכול להיות ראש ממשלה, את האמת. כן, למה לא? כי, לא יודע, משהו בו, אתה אומר, הוא נראה לי שטחי קצת, משהו בו קופצני מדי. לא יודע, הוא לא נראה לי, אין אותה... אין לי את ההרגשה הזאת. כן? ממש לא. אתה הצבעת יש עתיד ב-2015? כן. הבנתי. זה קלאסיקה של יש עתיד. אז אתה מהאוהדים שלו, ואני מאוד רוצה שהוא יצליח. לא, הוא איש ראוי, כן. אבל אני חושב שזה בריא מדי פעם שהשלטון יתחלף. כן, אוקיי. שאנשים אחרים יוכלו להחליף. להחליף אותו. ו... אתה כן. מוכן שגנץ יישב עם נתניהו באותה ממשלה? אתה מסכים עם הווטו על נתניהו? אני מוכן שהם יישבו ביחד, כן. במקרה של... ממשלת אחדות, עד לרגע שנתניהו כתב אישום יקבל כתב אישום. אין לי בעיה שישבו ביחד. אז אתה בניגוד לעמדת גנץ, אתה מוכן לחכות עד כתב האישום ואז להיפרד ממנו לשלום. שישבו איתו ביחד בממשלה, ייתנו לו קואליציה, ייתנו לנתניהו כוח, אין לך בעיה עם זה. כן, כן, רק שהמדינה הזאת תתפקד במצב שאנחנו היום. כמה היום לא מתפקד? המדינה כרגע במצב בין בחירות. כן, ממשלת מעבר. נכון. תן ניחוש, כמה מנדטים כחול לבן מביאים? 32. האמת, שנתתי השבוע אימור, וגם שמתי 32. יפה, על כסף? לא על כסף, אבל זה יותר חשוב מכסף. זה בשביל ציוץ בטוויטר, זה הכבוד הכי גדול על האדמות. תודה רבה, אדוני. תודה, אדוני, בהצלחה רבה. גם שאלה לך שאחד הדברים שאני הכי אוהב על האדמות, זה עולים. מבטר רומני. לא, עולים. הרי גם, לדעתי, גם עורך עלו ארצה, וגם הוריי עלו ארצה. ואתה יודע, ארוש לך מדברים צרפתית בבית אגב? כן, אני מבין צרפתית בגלל משמיעה ממישהו. ארוש לך עדיין מדברים צרפתית? כן, חצי חצי, אבל כן. ארוש שלי עלו ארצה זמן קצר לפני שנולדתי ומדברים עד היום אנגלית, אתה יודע, זה איזה חוויה אחרת, זה עולם אחר, זה עולם תוכן אחר. אבל אתה יודע, מה שאני, אפרופו עולים, יש מדינות שהן באמת מאוד איכותיות, הרומנים הם בין היתר גם כאלה, אתה יודע. כל העליות איכותיות, אני לא מקבל את ההבחנה שאתה עושה. לא, יש עליות שנתנו פה בוסט מאוד משמעותי, כלכלית. כן. זה מה שאני מתכוון, אתה צודק, כולם איכותיות, כי בסוף כל מדינת ישראל מתבססת על עולים. אבל יש עליות, אתה יודע, מצפון אמריקה, זה עלייה ש... כן, גם עכשיו תפסיד... זה עלייה שהיא בדרך כלל יותר משכילה, אז אתה פחות צריך להשקיע בה. למשל, אורי אלו מארצות הברית, אבא שלי כבר עלה עם דוקטורט, אבל... אבל אנשים באו לפה והם זרעו, אגב, עלייה גרמנית, תסתכל על העיר נהריה, משום מה השבוע יצא לי קצת לקרוא את תולדותיה. זוגלובק, שטראוס, התעשייה שהכניסה... ברור שהעלייה האיטלקית בשנות ה-30 זה מיליארדים למדינה, בגלל אנשים חרוצים. הקימו פה תעשיות שלמות, תעשיית התרופות, ועוד 1,001 תעשיות שאנחנו היום מעניינים אליה עד היום. טוב, תשמע, בוא נדבר רגע. לעולם העלייה, כן. זאת הייתה תוכניתנו על עלייה. עולם העלייה זה מאוד חשוב. עולם העלייה הוא זה שהכריע את הבחירות הנוכחיות. למי יצביעו? עולי ברית המועצות אתה מתכוון? עולי ברית המועצות. בוא נקרא לזה שהם כבר עולים היותר ותיקים מעולי ברית המועצות. האם הם יצביעו לליברמן או שהם יצביעו לאנשים אחרים? אתה רואה שעכשיו גם נתניהו נמצא באוקראינה? אני חייב להגיד לך בעיניי, כל הדיבורים האלה שהוא נוסע... כאילו הנסיעה שלו לאוקראינה היא זאת שתביא את הקולות לליכוד, זה נראה לי מגוחך וזלזול באינטליגנציה. הוא טוען, לא התעמקתי בטענה הזאת, אבל הוא טוען שזאת נסיעה שנקבעה מיד אחרי הבחירות הקודמות. אתה יכול להיות? אגב, אני לא יודע, אבל אני מסכים עם מי שאומר שהנסיעה הזאת היא נסיעה מדינית עניינית. אוקראינה היא מדינה מאוד גדולה, מאוד ענייה אגב. לא חשובה, תל"ג שלה הוא בערך עשירית מישראל. אני רואה שאשתך רוצה להיכנס לרעיון בלעדי כאן עם התינוקת החדשה שלך. כן, לא, היא לא רוצה, אבל... תשמע, זה מדינת, צריך לומר ביושר, זה מדינת עולם שלישי, אבל צריך יחסים גם עם מדינות עולם שלישי, בטח שהם שכנות איתנו. זה קצת היה מצחיק סגת הפנסיה, כאילו הוא נסע לשם. אגב, זה מפתיע כמה הוא לא מתוכנן או סלש לוזר. אתה יוצא מראש, הרי בביקורים מדיניים, זה נושאים שאתה סוגר מבעוד מועד, אתה לא בונה על זה. סלח לי, אני חושב שאי אפשר לסגור את נושא הפנסיות, קודם כל לדעתי. לא, מה, אתה יכול לסגור את הנושא. כמו שמישיבת ממשלה בסוף השרים באים להצביע. לא הבנת מה זה אוקראינה, אז עדיין כנראה. קודם כל, היה שם הבחירות לפרלמנט רק לפני חודש, אין עדיין ממשלה חדשה באוקראינה. הנשיא אומנם נבחר לפני חצי שנה. לא, אבל נתניהו מכריז בצאתו שהוא הולך לטפל בנושא הפנסיות. בסוף, מה
שיצא זה שהם יבדקו. אתה לא הבנת שזה, אין לי מלכתחיל אני ידעתי שלא יהיה כלום, כי אין ממשלה ואין פרלמנט, הם רק עכשיו מתכנסים, והנשיא לא יכול להבטיח את זה, ואתה שואל אותי. אתה לא מסכים איתי שהמדינאי בונה לעצמו את לוז ההצלחות מראש, אז אל תגיד מראש, אתה הולך לטפל בפנסיות, אתה תחזור בלי הצלחה. אז חזרת עם הבטחה, שהנשיא יפנה לפרלמנט. יאללה, בוא תגיד לנו את זה, נראה אותך, בוא שנייה. יש פה איזה מעריץ של ביבי. פה, אתה בשידור חי, בערוץ הכנסת, בבקשה, כנס. הוא בא עם תעודת גמר, בוא תעמוד שנייה בינינו. בוא שנייה, תעמוד בינינו. בוא, נהיה לנו פה שתיים, שמאלנים מכחול לבן, הוציאו שם רע לכפר סבא. אומרים פה, כולם רוצים לכחול לבן. פחות בא עכשיו, יהודי, אמיתי. רק ביבי, אני מהצפון בכלל. איך אתה יכול להסתובב בעיר השמאלנית הזאת? כולם בשמאלנים? אני אוהב את כולם. את מי? שמאלנים, דתיים, חילונים. תן לנו קצת ממה ששתית. טוב, תגיד לי, למה ביבי? שישנתי. אתה מצפת? אני ביבי פשוט כי ביבי, אין, אם היה לי אופציה אחרת. כי מה, כי מחירי הדירות עלו פי שתיים, כי אפשר ללכת לבית חולים, כי יעדו בעוטף עזה. כי בלתי נסבלים, כי בעוטף עזה הכל נשרף. כל ראש, כל ראש, תמיד יהיו תלונות עליו. תמיד תמצא עליו משהו לא טוב. נו, בסדר. תמיד יש את הדברים הטובים, יש את הדברים הרעים. אז איך מחליטים? אלעד, אבל הגיע הזמן שעברנו איזשהו פרק זמן, 13 שנה ויותר, עבר את בן גוריון בפזם. בוא ננסה משהו חדש. מה? מי? לא יודע, נפתלי בנט. אם אתה ימני. מה זה הפרצוף? תראה את הפרצוף. לא יודע, הוא לא, אני לא, עדיין, הוא לא... תותחית, נלחמת בערכת המשפט, יודעת לדבר. ביבי, אני אגיד לך מה אני אהבתי אצל ביבי. כן. שהוא נראה לי, הוא יודע טוב להתערבב עם ה... עם הראשים בעולם. לדעתי גם שקט תדע להתערבב מפה. שקט זה אישה, זה אחרת. תמיד יהיה אחרת. לפעמים אישה זה טוב. מנהיגי העולם, זה מה שחשוב. לפעמים, אבל אני לא חושב ש... תומר שיודע להרבב אותם טוב. הוא יודע, מה זה להרבב? הוא לא יכול להרבב את פוטין או את טראמפ. לעבוד איתם. לעבוד איתם. הבנתי. הם מבינים אחד השני. הם אותו ראש, אתה מבין? הבנתי. פוליטיקאים, אתה יודע, נראה לי ככה. אני לא כזה מבין. אבל בסדר, העיקר ביבי, כל פתק זה פתק, בין מי שמבין, בין מי שלא מבין. כולם אותו דבר. שים מחר, אל תדרש. אני רוצה שיבוא המלך ישראל, משיח. דוד המלך, אמן. בעזרת השם. אתה יודע שנולדתי בתשעה באב, אולי אני משיח. שלום לך. זה כל גבוה מאוד לדעתי, שאתה משיח חיים. שלום אדוני, אנא אחזק את הזה, אני אשמח גם להסבר מה זה האוזנייה המשונה שיש לך באוזן, כי לא ראיתי עוד דבר כזה. זה גלקסי בדס. וואלה, שאתה גם, היא גם, אתה מדבר דרכה וגם שומע? גלקסי בדס, וואי וואי וואי, ישמעו את זה בקהילות מסוימות בתל אביב, וואי ואבוי לי, מה אני חושב? מתאמן איתה, הכל. תחזיק, אני אגב, יש לי גם אוזניות כאלה לאימון, ג'אברה, מותג אחר, אני מאוד ממליץ. טוב, עד כאן פינת הפרסומות. עכשיו נעבור לפינת הפוליטיקה. למי תצביע? אוקיי, כמובן שלביבי. אופה, מה זה כמובן? אתה בכפר סבא, פה זה עיר של כחול לבן. אתה תושב העיר הזאת? זה עיר של כחול לבן, אני במקור מאשדוד, אבל זה לא משנה לעיר. אז מה אתה עושה בכפר סבא? אני גר פה, עובד פה, מזכיר דירה. למה עבדת מאשדוד בכפר סבא? משפחה. הבנתי, אוקיי. לא, אבל זה לא, תגיד, בסלקום. סלקום, ראיתי על המותג. יש לך את זה של סלקום. תגיד, אבל שאלה. בן כמה אתה? 22. תגיד לי, אתה יודע, אגב, יש לי תובנה, אז אני אגיד לך אותה אחרי שסיימים את ג'טלמן הזה. הוא ביטא פה דבר מאוד משמעותי ביחס לישראליות. הוא אומר, אבל אני מאשדוד. כאילו אשדוד זה הביביזם, ופה זה הגנציזם. מה זה? תן לנו מילה על הדבר הזה. קודם כל, זה הכל עניין של מאיפה באת. מה זה מאיפה באת? מה זה, מוצא דתי? לא, זה עניין של עקרונות, זה עניין של חינוך, גידול, איך שאתה גודל. מה החינוך גידול שלך הוא מביא אותך לביבי והאנשים הקודמים פה לגנץ, מה? אני מתעסק כך ורק בהוכחות. אני רואה הוכחות בשטח, אני רואה שביבי נותן תוצאות, מביא תוצאות, יש לו הרבה קשרים. אוקיי, זה נכון, אבל יש גם תוצאה שהוא הביא, שהיא אולי לטובת בעלי הבתים, 100% עלייה ב-10 שנות כהונתו, אתה בחור בן 22. אין לך דירה. אתה מבין שלא אין לך דירה, אתה מבין את זה. מזכיר דירה, מזכיר. אתה מבין שבעוד 10 שנים, אלא אם כן, במקרה פול עליך איזה בוכתה, לא אין לך בית. בטח לא בכפר סבא. יש פה דוכן לא טוב. יש עלייה גבוהה מאוד של הנדלן, זה נכון. נו, אתה נדפקת, אני לא נדפקתי, אני כבר יש לי בית. גם אני? אני מאמין שיתפלו בזה. מי? יש, מאמין בממשלה. אתה מה זה אופטימיסט, אחי? אני אופטימיסט. תמלא לא טוב כזה אופטימיות. אני מיליתי פה, לא זכיתי. 10 שנים ברצף נתניהו ראש ממשלה. 10 שנים ברצף, אתה קולט את זה? נכון. לא הייתה ירידה. נכון. אתה באשדוד, העיר הזאת התחילה לחטוף טילים לראשונה בכהונתו. לא לראשונה, קצת לפני, אבל זה קרה. והכמות גדלה מאוד. אתה יודע, אפשר לפרק עוד ועוד דברים. חיים אומר לך, פקקים בלתי נסבלים. אין השקעה בתשתיות, מצב הרפואה. יש המון דברים, יש המון דברים. אם אתה ימני, אני אומר לך, לך תצביע לילד שקד לפחות, לא אומר תצביע גנץ. תצביע לי את הבא מגבירות אותך. כן. כל אחד והתפקיד שלו. מה? ביבי מתעסק יותר בביטחון. יש לך את התפקיד של המשרד התחבורה. כן. שבאשדוד עושים עבודה יפה מאוד. וגם פה עושים עבודה יפה מאוד. יש כל מיני דברים. יש כביש 531 החדש. הבנתי, טוב. תודה רבה לך, אדוני. תודה רבה. דן, חשבתי את זה, רציתי לדבר על זה שבוע בשידור. כן, אנחנו ניקח את המיקרופון, תודה. תקשיב, אני שמתי לב.
יצא לנו גם ראיין צעירים באריאל, ואתה שמת לב שהם מאוד אדישים לנושא מחירי הנדלן, כי לדעתי זה דור. אנחנו, שהתחילו לעלות מחירי הנדלן, היינו בני 22, 23, 25, חווינו זאת על בשרנו, הבנו את המשמעות. זה אנשים שנולדו. מה, הם לא קולטים את זה שהם יתקעו בפני הדבר הזה? תקשיב, זה בחור בן 22. נכון. הוא כבר חי שנים במציאות שבה דירה זה מעבר, הוא כבר לא כועס על זה, כי זה מציאות שהוא חי לתוכה. זה כמו... הוא שורף עשרות אלפי שקלים בשנה על זכירויות. אבל זה לא אנחנו שראינו בעיניים שלנו איך דירה בבת ים עולה פתאום מ-600 אלף שקל למיליון וחצי. הם לא ראו את זה. הם כבר נולדו לתוך המציאות הזאת. אז הוא לא רוצה דירה משלו לעולם. לדעתי זה לא מכיס אותו. בוא בבקשה אדוני, אתה מבין? תחשוב על זה. הם פשוט התרגלו לזה. זה מבחינתם גזירת גורל, הם לא מבינים שזה... תקשיב, אתה תכריע פה את הקף עכשיו של הקלפיות בכפר סבא. בשתיים ליקוד. כי בינתיים אנחנו שתיים ליקוד. שתיים כחול לבן. אתה תגיד לנו... תשמע, כל הגורל של המדינה עליך. זה קל, אני מצביע למרץ. וואו. איזה כיף. קטע בנו עכשיו. איזה כיף, אני חולה עליך, אני מעריץ אותך. אני גדול. אני אפילו התפקדתי למפלגה. וואו. למה? מה? לפני שנתיים הבנתי שאם אני רוצה שבאמת יהיה שינוי, כל אחד צריך לעשות משהו יותר מאשר לקטר ולהגיד שקשה ולהגיד שזה לא פייר. אתה מצביע בפריימריז, מה התרומה הגדולה שזה לא שינוי? כן, תמר זנדברג. בפריימריז גם, זה בוחרים את הוועידה. האמת אתה צודק. בדמיון שלי ראיתי את עצמי עושה יותר, בסוף אני לא עושה כלום בעצם. אבל מרץ יש איזו תחושה שזה כבר הולך ונעלם, הנה עכשיו זה גם מתערבב עם ברק וסתם שפיר. עוד שתי מפלגות כביכול. ימי ה-12 מנדטים של 92. וזה נהיה כמה חקים קולניים וחביבים. נכון. מה עושים לשבור את הגבולות האלה של השמאל? זו שאלה מצוינת. אני חושב שהדבר הראשון זה להבין שיש לגיטימיות לדעות אחרות מהדעות שלך. אנחנו נורא נורא מתחפרים בזה שאנחנו, יש לנו איזשהו צדק קדוש, ואנחנו חכמים, ליברליים, אנחנו בעד. וצריך להבין, יש סיבות למה אנשים מצביעים למה שמצביעים, וצריך לכבד את מה שמצביעים, צריך להבין מאיפה זה בא, וזה אולי השלב הראשון. אין דעות לא לגיטימיות. אבל אתה אומר את זה גם משמאל לימין, אין דעות לא... הדעות של איתמר בן גביר הן לא לגיטימיות, כי סתיו שפיר חושבת שהן לא לגיטימיות. זה נורא... הם עתרו לפסול אותם. זה נורא מאתגר, אבל אתה צריך להבין מאיפה זה בא, ואתה צריך להבין מה עובר לו בראש, ואם לא תעשה את זה, לא תגיע לשום מקום אף פעם. אבל עם כל הכבוד למרץ, ויש לי כבוד למרץ, אבל למה שלא תצביע כחול לבן? בשביל הסיכוי להחליף את נתניהו. מה זה יעזור אם מרץ תהיה 5 או 8? כן. זו שאלה מצוינת. אני לא מצביע אסטרטגי. אני מאוד מעריך שאתה מפרגן לי לשאלות. אני לא מצביע אסטרטגי. יש לו גם שאלות, אבל שדע לך, אותו תחלו פחות. אני לא מצביע אסטרטגיה. אני מאמין שאנשים צריכים להצביע לפי אידיאולוגיה ולא לפי אסטרטגיה. אני חושב שזה יהיה אסון למדינה אם מפלגה כמו מרץ תיעלם. צריך מפלגה כמוה. עכשיו אין לך שהיא תיעלם בהיבט הנוכחי. אתה יודע שזה סתיו שפיר וברק ומרץ. זה לא... נכון. אז לכן הוא אומר לך ידידי פוד, לך תתן הצבעה אסטרטגית, תביא את השבעה לכל הפחות, אולי אפילו 10 ביום טוב. לך אתה תצביע כחול לבן, תן את הבוסט למחנה שאתה רוצה בו. אני מבין לגמרי את הנקודה שאתה אומר, אני עדיין חושב שאנשים צריכים להצביע בצורה אידיאולוגית ולא אסטרטגית. בסוף זה יהיה יותר טוב לכולם. אני מסכים איתו, עדיף אידיאולוגיה. טוב, אדוני, תודה רבה, המון נחמד לשוחח איתך. תודה לכם. לדעתי זה מצביע מרץ הראשון שפגשנו בתולדות התוכנית. כן, בשתי מערכות הבחירות כולן. בכל מערכות הבחירות כולן, כי... אני יודע שאנחנו לא הרבה. לא, זה לא קשור לזה. כן, אני גאה בזה גם. אני יודע למה אתה חושב שזה כן קשור, חיים, ואנחנו נדבר על זה. תודה. תשמע, מה זה? אנחנו. אם מצביע כחול לבן נמצאים בשעה זאת... איפה מצביע מרץ? מצביע כחול לבן בשעה זאת נמצאים בחברות ההייטק שהן עובדים בהם ובעיר מודיעין, נכון? כן. מצביע ליכוד, אנחנו אמרנו... או שגם פה בכפר סבא, אגב, צריך לומר, גם פה בכפר סבא... לא, אז איפה מצביע מרץ? בואי גבירתי, אנחנו מחכים לך בשידור חי בערוץ הכנסת. לדבר על החיים, לדבר על תפיסות עולמך, לדבר על השקפות פוליטיות, על היסטוריה, על סוציולוגיה, על הבדלים בין מפלגות, על מנהיגים, מי יכול להניח, מי לא יכול להגיד המדינה. לא שומע אותך בכלל. אל תעשה סיגי ורד, זה מעניין, זה מרתק, זה מדהים, זה כל הסרט. אני יכול לשתף אותך בתובנה שעלתה בי בתוך כדי הדבר הזה. הנושא הזה, לא. הנושא הזה של נתניהו כמנהיג עולמי, חוזר הרבה פעמים. חוזר מאוד מדבר לאנשים. עכשיו, ממתי הדבר הזה נתפס? ממתי זה התחיל? מאז טראמפ. אתה שואל אותי, זה אחיזת עיניים, אגב, זה חרטה. לא, בוא, יש לו כוח מסוים, אתה לא יכול להגיד שלא. לא, אני אגיד לך. למה, אתה אומר, שיחק לו קלף עם טראמפ. כל ראשי ממשלות. לא, אבל נתניהו במשך רוב הקדנציות שלו לא נתפס כאיש שהוא מנהיג עולמי, היו לו איכויות אחרות, היה מר ביטחון בהתחלה. נתניהו מנהיג עולמי זה אירוע שהוא מסוף 2015 עד נבחר דונלד טראמפ לנשיאות ארצות הברית. סתם, זה פתאום מקבי, כשהאיש הזה, אתה רואה, בן אדם בן 22, אומר מנהיג עולמי, זה מה שתבוא בתוכו. זה אנשים עם זיכרון קצר, כי אני למשל זוכר, תמיד אומרים לנו, פוטין, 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 פוטין. אז קודם כל, אולמרט היה לא חזק לא פחות עם בוש, למשל נתן לו את האוקיי לצאת ולהפציץ בבקור הסורי בזמנו, והיה לא חזק עם רוסיה. אני זוכר שאני הייתי כתב צעיר בידיעות אחרונות, אני חושב שגם אמרתי את זה פה בשידור, פוטין הגיע לכאן ארצה, זה היה בפסח 2005, אני זוכר שכיסיתי חלק מהביקורים בכותל המערבי, ונפל על זרותיו ועל כתפיו של אריק שרון, ואתה זוכר גם את התמונות המפורסמות של אריק שרון בחווה עם ג'ורג' בוש, אתה זוכר שהזמין אותו לטקסס, וכמובן ש
שרבין היה ביחסים יוצא מן הכלל עם קלינטון. לא, אבל עכשיו אומרים לך, תראה, הוא מחזיק שורה של מנהיגים חזקים. טראמפ ופוטין הם שני המנהיגים החשובים, החזקים ביותר, אולי למעט סין. מה זה מחזיק? אתה ראית פה את היועץ הביטחון הלאומי של רוסיה שבא לפה לפסגה ואמר שרוסיה היא בת ברית של איראן. עזוב, רוסיה זה מקרה אחר. עם ארצות הברית, לכל ראשי ממשלות ישראל, אגב, אנחנו חוגגים לדעתי בעוד... לא, למעט נתניהו ואובמה, שם לא היה רומנטיק. תשמע, בעוד שבועיים אנחנו נרגוג 50 שנה, אני צריך להכין לזה אולי כתבה, לדעתי למהלך הכי דרמטי בתולדות יחסי ישראל לארצות הברית, שגולדה מאיר פוגשת את ניקסון ומקבלת ממנו את האוקיי למדיניות העמימות האמריקאית, למעשה את האישור האמריקאי לפתח נשק גרעיני בישראל, לכאורה, בהנחה שזה מה שעושים בדימונה, שזה דבר בעיניי, אתה יודע, אני שומע כל מיני דודי אמסלמים למיניהם, מתי היו יחסים כאלה טובים? תראי לי, זה אנשים שלמדו את נושא יחסי ישראל לארצות הברית, זה אנשים שיודעים מה היה, זה אנשים שיודעים מה היה עם שמיר ועם... ברור שלא, היום אנחנו חיים בעולם שהכל מוחצן, הכל קיצוני, הכל בקצה, וזה... מעולם הטוויטר, אז לא היו יחסים כאלה בין... איך אמר בוש על אולמרט, ראיתי את זה באחד הסרטים, שיש לו כאלה ביצים, שם דיברו אז על הפצצת הקונסוליה, זהו. אין ספק שנתניה יודע למנף מאוד את טראמפ, אבל אני שואל את עצמי, כאילו, מה ההישג הגדול? שטראמפ נבחר? ואם טראמפ לא היה נבחר? נכון. ואם טראמפ לא יבחר ב-2020? אם טראמפ לא היה נבחר, אז זה היה במקרה הגרוע, גרוע כמו אובמה, או שהוא עם הילרי, הוא היה מצליח לעשות משהו אחר, אולי? לדעתי, לא יודע. תשמע, בוא נראה מי יבחר ב-2020, יכול להיות מעניין, אבל... בוא, זה הרבה, תשמע, לנתניהו יש כישרון בלתי רגיל ליחסי ציבור, שגם נובע מחריצות. אין לנתניהו בעיה לחזור בפעם האלף על אותו מסר, באותו לאט, כמו שעושה את זה בפעם הראשונה, ויש לנו גברת נחמדה וחביבה, שגרה בכפר סבא, שרוצה לדבר איתנו בשידור חי כאן בערוץ הכנסת, בתוכנית היוקרתית, המזנון, שלום ועכשיו. המזנון שעכשיו, זה רגע זה, עכשיו, אבל תוכלי לראות את זה, כן, ממש בשידור חי, אבל תעמדי מול המצלמה, אל תראי לה את המצלמה, כדי שנוכל לחיות אותך בשידור חי. עוד קצת אחורה, אם תוכלי ללכת, עוד טיפה אחורה. חיים, עוד, זהו, בבקשה. האם תוכלי להחזיק לעצמך את המיקרופון? תודה. בשמחה. אנחנו כאן כדי לשוחח איתך על פוליטיקה. בשמחה. אוקיי. אני כאן איתך כי מסקרן אותי אם יש משהו טעים לאכול. מאוד. מה קנית? סלמון. אה, אני חולה על סלמון. מתאים לך? אוי. כל זה עובר בכנסת? אני מטורף, כן. זה כולם ישראל. זה תוכנית שהיא גם פוליטיקה וגם קצת הומור. הרבה הומור. ובכן, למי בדעתך להצביע בבחירות שיערכו בעוד חודש, פחות שלושה ימים? יש לי לבטים. אוקיי. האם בנימין נתניהו הוא אחת האפשרויות? נראה לך? אוקיי. וואי, איזה מבט קיבלת. האם אהוד ברק הוא אחת האפשרויות? שרה נתניהו אולי. בעיקר אחרי שהיא התפרצה במטוס לקברנית האומלל. אנחנו לא ראינו צילום של דבר הזה, ראינו צילום של החלה. החלה זרוקה. כן. אבל בואי נגיד שהיא התפרצה לגוונית. נו, אז התפרצה. בסדר, נו, אז היה לה התקף זעם, זה קורה גם לי לפעמים. כן. אז העיקר מה המדינה? גם רעייתו של מייסד המדינה שלנו, ראש הממשלה הראשון, אומרים שהיא לא הייתה 100%. אמת. לא הייתה 100%, אבל היא לא... בסדר. אני אחזיק לך את השקית, אם את מעוניינת בכך. אני מבטיח לא לאכול מהסלמון. בסדר. אז אתם רוצים לדעת... ומי למי את מתלבטת? אני מתלבטת בין אהוד ברק לבין מפלגת העבודה. אהוד ברק הוא מקום עשירי במפלגתו, רק צריך לומר. אהוד ברק, סיכוי נמוך... זה לחלוטין לא מטריד אותי כקליפת השום. האם גברתי הייתה מורה? לא. מתישהו בחיה, אוקיי. לא. מנהלת בית ספר? לא. למה לא כחול לבן, אגב, אם בין ההתלבטות בין עבודה וברק? כי אני אגיד לך למה, כי כחול לבן זה מפלגה שהיא בעצם מפלגה יותר מדי סלט. אידיאולוגי או אנושי? כן, תסתכל, תסתכל. יש לך שם את, איך קוראים לו, יועז הנדל. איש יקר. לפי עניות דעתך. כן, עניות דעתך נשמע. בסדר. לפי עניות דעתך הקובעת, אתה אומר. לא, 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 חס ושלום. אז לפי עניות דעתי הקובעת, כחול לבן, שזה בסך הכל אנשים בסדר. לא, אין להם... דווקא יועז הנדל זה שמפריע לך בתוך המפלגה הזאת? יותר מדי סלט. הם כל היום צועקים, אנחנו לא שמאלנים, אנחנו לא שמאלנים, אז מה אתם כן? להיות גדולים צריך להיות סלט, בשביל להיות גדולים, להיות 35 מנדטים. לא, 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 לא. אז סליחה, אני גדלתי על... אני באה ממשפחה מפאיניקית שורשית. אוקיי. אז נכון שמפלגת העבודה זה לחלוטין לא מפאי של היום. אוקיי. אבל עדיין אני חושבת בגדול, יש שם ערכים שאני יכולה להזדהות איתם. ואהוד ברק, הוא פשוט חכם. נכון, בזה אין ספק. הוא חכם, הוא חכם, הוא בעל ניסיון. אתה לא צריך באופן אישי לאהוב אותו, אני לא הולכת עכשיו להתנחל אצלו בפנטהאוס. משפט לסיום, מה את אוהבת במפלגת העבודה שאת מתלבטת על מפלגת העבודה? אני אוהבת את עמיר פרץ, אני חושבת שהוא איש עם ערכים. את סוציאליסטית? קומוניסטית. באמת? אוקיי, סליחה, לא התכוונתי לגעת בדבר הרגישה. לא, תקשיב, הבן אדם פה, התוכנית הכלכלית שלו נחשפת אליה, היא על סף המוטרפת. אני אוהבת, אני לא יודעת מה, אני חושבת שבכלכלה
הכלכלה... מה יש לנו בכלכלה היום בדיוק, עם הכלכלה הקפיטליסטית של זהו? יש לך כאן חצי מדינה שלא גומרת את החודש, וילדים מתחת לקו העוני. דילמה מעניינת, אנחנו מאוד מודים לך. תחפשי ביוטיוב, תחפשי ביוטיוב פיקניק בחירות ותראי את עצמך. פיקניק בחירות? כן. עשינו פיקניק עם הסלמון שלך. את יצאת נפלאה ומקסימה. תודה רבה. זה goes without saying. פתאום נהיה לנו פה תור של מעוניינים להתראיין, אבל כן, שלום גברתי. רוצים אותי, ראית רוצים אותי לכנסת. בטח, בואי, כאן מתחילה הקריירה הפוליטית שלך. ואגב, זה לא כזה גרוע בתור אחד שבערוץ כנסת, מסתובב במשכן. אחלה ערוץ כנסת. כן. רק יותר כמו. שלום עלייך, גברת יקרה. תחזיקי את זה כאילו זה מחוות בייסבול. זאת המצלמה שלך. מה שמך? מלי. מלי, ומניין? גרה פה בפרסמה? לא, מרצליה. מה את עושה פה בפרסמה? עובדת. אין עבודה ברצליה? לא. לא, מה, הרצליה היא יותר ראויה, על הים, הכל. למי תצביעי בבחירות הקרובות? לא, אני פה הרבה שנים. אוקיי. לא, לא, הלך, עזב אותנו. למי תצביעי בבחירות הקרובות? הוא לא רוצה אותנו? נורא קשה לי. למה? מאוד קשה לי, מפני ש... בין מי למי? בין מי למי? כן. לנתניהו, לגנץ. אל תחריט הבחירות, זאת את. מרצליה. כן. שם יצא הבת כל שתחיה מראש הממשלה. לא, זה עוד סוג של התלבטות שלא, אנחנו לא מכירים אותה חיים, נכון? כן, אבל נתניהו אומר, אני נגד מדינה פלסטינית, גנץ הוא בעד מדינה פלסטינית. נתניהו אומר, אני כלכלה חופשית, גנץ יש לו את ניסנקורן, לא יודע, מה דבר דלים ביניהם? גנץ אומר, רק לא נתניהו, נתניהו אומר, אני רק רוצה להיות ראש ממשלה, את יודעת, זה... כחול לבן יש להם חבר'ה על הכיפה. אני לא מאמינה שיוכלו לעזור לאנשי הנגב. את זוכרת מה עצמת? לא אגיד. לא אגיד. לא אגיד, רואי, את מתביישת בזה? למה? אין מה להתבייש בזה. אוי, אל תגידי כחלון, זה ממש בושה. לא, מה פתאום? זה בושה, זה הצביע כחלון. לא, לא, הצביע ימין חדש, ולכן... לא, לא כחלון. לא רוצה לומר, לא רוצה לומר. את מתלבטת בין השניים האלה? איך תחליטי? משפט קצר, כי יש לנו עוד בחור ואנחנו מסיימים. איך תחליטי? מה יגרום לך להכריע? אני אחשוב. אני אחשוב. תראי, בטלפון תראי סרטונים, תעמולת בחירות, כאלה. כן, אני אחשוב, אני אחשוב. על הכיפה, טוב, אנחנו סומכים עלייך, תבחרי טוב. תודה רבה, ונעבור לאדון. מרואיין אחרון שלנו להיום. היית נהדרת נפלאה. בוא, בבקשה. בבקשה, בוא תעמוד בין שנינו. ממש בקצרה, מה שמו של אדוני? עזר צבי. זה דלוק, זה דלוק. עזר צבי? עזר צבי, כן. תושב כפר סבא? כן. תושב העיר? למי מתכוון להצביע? לנתניהו חד משמעית. וואלה. חד משמעית. תיזהר, הוא שמאלני, זה אוי ואבוי לו. לא נכון, אתה תצביע בסוף שקד, אני אומר לך, אין שום סיכוי שתצביע, ביבי. עכשיו אתה גיבור עליי, אבל ברגע האמת אתה שם שקד בקלפי. אני מכיר טיפוסים כמוך. למה, תגיד לנו למה נתניהו חד משמעית? למה? כי הוא הכי טוב. מי יכול להחליף אותו? הוא מדינית, ביטחונית, כלכלית, הכל טוב. כלכלית, אי אפשר לקנות דירות. מדינית. ויגדור ליברמן, דירות. אני קניתי. קנית, אבל אני קניתי, הסתדרתי, אבל הילדים שלי לא יכולים לקנות. זה וגלון תחליף אותו. מי היה קשה? דבר למיקרופון. הבנתי. עומר היה קשה. איימן עודה החליף אותו. טוב. למה שאיימן עודה לא החליף אותו? מה? איימן עודה. הוא לא יכול להחליף אותו? מישהו תודה. יש לו קשרים עם העולם הערבי. דבר בשפתה. גם לנתניהו יש כ... זה גם נכון. צדקת. טוב. יפה, אדוני, אנחנו מאוד מודים לך. הסכמת אותנו. לא, היית חד משמעי. לא, לא אתגרת אותי. למה לא אתגרנו? אבל מה, אתה יודע, אני אתגר אותך. עוטף עזה, יש שריפות, יש פצמרים. הכלכלה הזאת. הישראלים נהרגו באשקלון. כן. לפני חצי שנה. לא, אז מה, אתה אומר לי מדיני, ביטחוני, כלכלי. זה גם נהרגו, כל הזמן נהרגו. אז תמיד נהרגו, אז זה כבר יהיה אותו דבר. אני אגיד לך, יש לי תשובה. אתה רוצה לעזור? אתה ימני? אני רוצה להרוס את החמאס, אבל לא להרוס את עזה. אנשים צריכים לחיות. שיהיה לך בהצלחה מהצבעה שלך לרחל ולליכוד. שהוא יהיה קצת נורמלי. רק ביבי. אנחנו היינו פיקניק בחירות בעיר כפר סבא. אנחנו עוד לא יודעים איפה נהיה. כן. הוא איש בעייתי מאוד, הוא איש מאוד מסוכן. תודה רבה לכם, אנחנו נתראה בשבוע הבא. אני אוהב אותך.